למצלמה. בדיקות מנוע ונצא. אתה מוכן? הוטל סירת שלהי תשאר אמור לי 3-6. בוא להיות איתי, שים את היד על הסטיק, אל תפחד. לא. שים בעדינות, אל תעשה תנועה, פשוט תזרום איתי, סתם שירגיש את ההמראה. תמיד משתדלים לשמור על האמצע. זה ארוך בסיטה? גם, וגם יש זרמים של הפרופלור. המדחף מאוד משפיע. תרצה לצא לי עם הלוח 3-6 עובר הלוץ. פלמחים, תרצה לצא לי שלום. 7-3-0-2-1 מזרח, 1500 אוסקר, שי למרי. קיבלתי רשע למרי, 2-1 מזרח, 1500 אוסקר, 7-3-0. לא קיבלתי מקרה לפלמחים? תל סיר הצ'רלי. תל סיר הצ'רלי אחרי המראה הראשון לבית עובד. תל סיר הצ'רלי, 400 בית עובד, 10-12. 400 בית עובד, 10-12, תל סיר הצ'רלי. ושימון, אתה מוכן? איך אנחנו מטיסים? כמו שאמרתי, מצבי אף ביחס לאופק. תקל על האף של המטוס, תקל על קו האופק. עכשיו תראה כל תנועה שאנחנו נעשה, אתה תראה בעצם את האף מגיב. אנחנו נדחוף קצת קדימה עכשיו, דחיפה עדינה, תקל את האף מתרחק מהאופק, ואנחנו מנמיכים, אוקיי? עשינו דבר קטנה, הקטנו, ואנחנו פשוט ממשיכים להנמיך. כן. מושך טיפה אחורה, התיישרתי, מושך עוד טיפה אחורה, סתכל את האף מתקרב לאופק, אנחנו עכשיו תופסים, אוקיי? כן. בואו נחזור לטיסה ישרה, בואו ניקח טיפה שמאלה. לקחתי שמאלה, החזרתי אותו לים שלה, אתה לא ממשיך את הפנייה שמאלה. אני בעצם קבעתי את הזווית שאני רוצה שהוא יהיה, ואז החזר אותי. הוא ממשיך באותה זווית. עכשיו אני רוצה לעצור את הזווית הזאת. אני אקח טיפה ימינה, ואני מיישר. לא דבר להפוך, אם אני לוקח ימינה, הגעתי לזווית שאני רוצה, עצר אותי, מיישר עם שמאל. זה בגדול הפעולות הבסיסיות שלנו. אנחנו טסים לכיוון הצומת שם, בואו ניקח שמאלה. טוב שאתה מחזיר. אתם סיירת שם מתקרב 400 בית עובד? חיובי מתקרב 400 בית עובד. עבור תנוף 127.9, תכיר שאתה נשמע חלש. עובר לתנוף, קיבלתי אתם סיירת שלי. פעם אחד, פלמחים להישמע היום טוב. להישמע טוב. תנוף, הוטל סיירת שלי, שלום. צ'רלי, שלום. הוטל סיירת צ'רלי, בית עובד 400 לאיילון וחזרה.
סיירה צ'רלי, לפי הנתיב דווח באיילון, הלחץ 10-12. לפי הנתיב לאיילון, לפי 10-12, הוטל סיירה צ'רלי. עכשיו שאתה מחזיק את הסטיק, תנסה להחזיק אותו ממש רפוי, כמו שאתה מחזיק הגה, לא יודע, סטגר, המטוס טס לבד, תחזיק אותו די רפוי, תנסה להגיב לו, לא לעשות תנועות, ואז ליצור עובר, כל הזמן נתקן אותו. בדיוק, להגיב, תראה כאף עולה, מגיבים, אף עולה, מגיבים. תכף להטפס, כשאני אגיד לך, אתה מותן משיכה עדינה אחורה, ומחזיק אותו. אוקיי, אתה יכול להתחיל לטפס, זהו, תעצור, תחזיק אותו ככה, אתה יכול לתת עוד משיכה אחורה, בדיוק. זהו, תחזיק אותו ככה. תגיד את מפעל נשר? כן. אתה רואה אותו שם עליו? כן. אנחנו טוסים לשם. בינתיים תשמור על הכיוון, קח טיפה ימינה, נעקוף את היישוב. תזיז טיפה את זה. עולה טיפה את האף. אחרי בוא נוסיף עוד עניין. זה המתגובה שלנו. כן. יש פה את המתגובה הזה, ויש פה מכשיר עם כל מיני תוספות. מהירות, גובה. כל מיני זה. אנחנו רוצים ב-800, בערך 800 פלוס מינוס 50 כזה. אל תסתכל עליו, תסתכל על האף, ומדי פעם תבחן אותו. אנחנו צריכים להישאר על 8 כאילו? כן, אבל אל תעקוב אחרי זה, כי זה מגיב אחרי. תסתכל האף עולה, תסתכל כמה לוקח לו להגיב. בגלל זה אנחנו רוצים להסתכל על החוצה. כן. ומדי פעם להסתכל פה לבדוק שאנחנו בגובה הנכון. תגיע לכביש, תעקוב אחרי הכביש. עכשיו הוא ירד לשבע. תחזיר אותו, תקן. תקן זה למשוך למעלה, למשוך למעלה, בדיוק. הכביש הזה, כביש 431, כן, תעקוב אחריו. טיפה את האף, הוא נמוך, הוא נמוך, תראה אותו. תנסה לתפוס נקודה רחוקה, כי אם אתה מסתכל קרוב, אתה כל הזמן מוריד את האף, חפש. נגיד אתה מסתכל על הנקודה ההיא, מגיע אליה, מתקרב, תחפש נקודה יותר רחוקה. כל פעם מתקדם עם העיניים. תסתכל על איזושהי חממה רחוקה, איזו נקודה רחוקה, אתה יכול ליישר, ליישר, ליישר. תוריד טיפה את האף, תיישר. תחזור ל-800. קח טיפה שמאלה. רוצים לטוס לכיוון ההוא בערך של החלומות שם. רגע,
כל ההתנגדות הזאת זה הרוח? לא, זה בגלל ש... כשאתה מוריד את האף לפעמים, אז... בדבר הזה התנגדות. כשאתה פונה? כן, כאילו יש את ה... תקופות האלה לפעמים. כן, יש פה טרמיקות ורוחות. הוטל סייר הצ'רלי, אני מבקש להסתייף חזרה לראשון. הוטל סייר הצ'רלי, בשמאלי בתא 180, דבר אחרי 1200 מנשרים. בשמאלי 180, 1200 מנשרים, הוטל סייר הצ'רלי. אוקיי, אנחנו נעשה עכשיו פנייה שמאלית. אנחנו לקחת שמאלה, תוך כדי למשוך למעלה. אנחנו מטפסים עכשיו. זהו, אנחנו יכולים להתחיל למשוך. מכל נשר? כן. אוקיי. תמשיך את הפנייה עד שאנחנו נהיים האף אליו. עוד, עוד. תמשיך את הפנייה שמאלה. עוד שמאלה. אנחנו רוצים להיות גובה 1200 עכשיו. 1200? כן. יכול להתחיל ליישר. לוקח לו זמן להגיב למשל? יש עוד דרך, קודם כל האף מגיב נורא מהר, כי הוא מגיב ישר. כן. וזה מגיב טיפה אחרי. וזה אנחנו מסתכלים על האף שלנו כל הזמן, ופשוט צורקים את המכשירים. טוב, האופק צריך להיות בגובה של החלון? לא. מסתכל על האף? כן. על האף? האף של המטוס? כן. זה בערך המרחק שהוא צריך להיות. קצות במהירות, אבל במהירות הזאת זה בערך המרחק. טוב, כל שינוי מהמרחק הזה זה תהיה שינוי בגובה לפה או לפה. עכשיו יש דברים נוספים שמשפיעים, נגיד כל הקפוצות האלה, אנחנו בלי לשים לב, הקפוצה הזאת פתאום העלתה אותה. כן. הוטל סייר הצ'רלי נשארים 1200. סייר הצ'רלי דבר בראשונים לפי הנתיב. ראשונים לפי הנתיב, אתה עושה את שלי. אוקיי, עכשיו אנחנו עוקבים שוב אחרי הכביש. תנסה ממש להסתכל על האף. עכשיו תולה נגיד, אם המטוס יקבל זווית, קח שמאלה טיפה. תנסה איזשהו טיס ישר, טיסה ישרה. אותנו עכשיו הרוח? יש פה טרמיקות, כל מיני זרמים כאלה שעולים. זה בערך מצב טוב. אף טיפה נמוך, אף. טיפה, לא, לדעתו טיפה.